מאוחר. אתה יודע? קצת קטן. זה לא זה. יש פה איזה 23 גרם. אני אעשה לך גרם. תגידי, את זוכרת משהו מהעדות שלך? בטח. אוקיי, מההתחלה. בסדר, מאוד. 1, 2, 3, 4. סוס או חמור נפל, והיא זוכרת את החלום בכיתה שלנו, עם העצים על ידו. זהו? אצלי בילדות לא היו סוסים. גדלתי בעיר. לא עובד, זה.
לא, בול אבל. אתה רעב? בסדר. נכין מרק ירקות. אני אוהב ביצים. עזוב ביצים, ביצים זה לא מספיק. כבר אני אומר לך להכין מרק ירקות. פשוט לא עלה. תראה, לוקחים סיר, מלאים אותו מים, 3/4, שמים על האש. לוקחים תפוח אדמה. לוקחים אותו לקוביות קטנות כאלו. אחד קוביות קטנות, עכשיו קוביות גדולות. זה פשוט הערך. נכנסים לסיר. עכשיו אפשר לקחת 2 גזרים, משהו... גזר אחד אתה חותך קוביות קטנות, כמו שחתכת תפוחי אדמה. את הגזר השני אתה יכול לגרד אותו אחר כך אחר הסוף. זהו. נכניס לסיר, אפשר לקחת גם איזה דלעת. נכניס מה שאתה רוצה. אתה גם את הסוגיות. נכנס לסיר. ועכשיו אפשר להוסיף קצת ירק. נכניס לסיר. זהו, כל מה שאתה צריך לעשות עכשיו, נכניס מרק עוף. אתה חושב שתאונות זה במקרה? תאונות? נגיד אישה חותכת סלט במטבח, פתאום היא חוטפת קביעה, זה תאונה? לא טוב בשאלות כאלה. כן, אבל זה יכול להיות השטן. שטן? תשאל אותי בכלל אם אני מאמין באלוהים. אתה מאמין? לא. אתה מאמין באלוהים? בטח. ומה יש להאמין? אתה, איך קוראים לך אתה? אני אשר. ואתה? לא משנה עכשיו. צריך לשבת. שב, כך יותר בטוח. יש איזה שאריות בסביבה? חזוניתים לקחו הכל. אתה רוצה לבוא למגדל? אתמול הייתי שם. מסריח. לא מסתדר עם המקום הזה. אתה מתכוון למזון או מגורים? אין שם אוכל. הם רוקדים מסביב לנבלות, אה? פה יותר טוב. מסוכן פה. הולך לרדת גשם. מסוכן בכל מקום.
יפה, אה? כחול יפה. מה זה? הם היו משתמשים בזה בשביל לזכור את הזמן. זה היה גם בקבוק בושם. מי זה הם? רומאים, רומאים. מה זאת אומרת היו משתמשים לזכור את הזמן? היו סופרים אותם. אתה אוהב דברים עתיקים, אה? זה לא יותר עתיק מהחולצה שלך. לא משנה. אתה יודע מי זה ישו? אתה יודע שמה שאנשים חושבים על איך שצלבו אותו זה בכלל לא נכון? צלבו אותו עם הראש למטה והרגליים למעלה. זה היה אפילו יותר כואב. מה פתאום? יכול להיות. Come now, walking with that solar beat. There's some this funny thing, it likes and pranks his teeth. I could swear the city's like a magic beat. 'Cause against the curve, I can hear the sweet bass speak. Now, come on, darling, it feels like heaven, it feels like heaven, it feels like heaven. Not such a problem, it feels like heaven. Feels like heaven, not such a problem. תראה לי בא. יש, אשר? זה לא בית קפה, אנחנו פה עכשיו. זה לא בית קפה, זה בית. זה בית קפה. מה, למה באת הנה בכלל? לאן? תל אביב. מה אני אלך? מה עשית שם? הסתובבתי. חדר החדשות. משרד הבריאות מסר כי ענני הגשם מתקרבים אלינו ממערב, אכן מכילים אחוז מסוים של צלסון רדיואקטיבי שהתחלקו בצ'רנוביל. עם זאת נמסר כי אין ממש בשמועות כאילו אחוז זה יוצא דופן. בבדיקות מקיפות שנערכו, מתברר כי אין מקום לדאגה ושום סיכון לבני אדם. מומחי המשרד ממשיכים לעקוב בדריכות אחרי הנתונים המטאורולוגיים. אין צורך אם כן לקנות מטריה. כאן נדל שנאי לחדר החדשות. למה עשו לגשם המניאקים? פתוח בגלי צה"ל. חצי שעה האחרונה. שיר עם הרבה תקווה, הנה בא גשם. מה את זוכרת מהילדות שלך? חוץ? ואולי היה זה חמור. אז מה תעשה אחרי שימאס לך מתל אביב? זיכרון, אבל עם העתיד של דוקטור לילי, זה לא יקרה לך. אולי אני אסע לאנגליה. דוק אנגליה? או פתאום אנגליה? לראות את אנגליה.
אתה יודע שיכול להיות שזה בכלל לא יקרה? יכול להיות שיהיה משהו אחר לגמרי. ביום שני, 31 באוגוסט, בשעות 2 עד 4 אחרי הצהריים, מביא בגלי צה"ל משדר מיוחד לסיכום הגיוס שהיה בחודש האחרון. במשדר השתתפו בין השאר סגן ראש אכ"א, תת-אלוף דוד חרמש, נציג חיל הרפואה ונציגי חילות שונים בצה"ל. מאזינים יוזמנו להתקשר ולשאול שאלות בשידור חי. יום שני, בין 2 ל-4 אוגוסט 87, הגיוס שהיה. חוק. בת צחוק? בת צחוק. קטעי הבית ובו. בוא, צריך להביא נפס מהמחבור. לבוא איתי, זה אחלה מקום. وحقك أنت المنى والصلاة وأنت المراد وأنت الأرض فاك ويجيك يا هادري صفوة البحر מה קרה? פתיקה לזולה. זה הרבה כסף. כל מה שהיה לי. אז מה יהיה? לא חשוב, לא יהיה בסדר. תראה איך הלב שלי דופק.
זה הכל אותו דבר. אור זה לא רק ציור של רמברנדט, אור זה הכל. אור זה גם הצבע וגם המכחול. כמו שאני מסתכל על תמונה שלי, אני מסתכל, ואז אני אומר, וואלה, בעצם אני נמצא שם לא פחות ממה שאני נמצא עכשיו פה. ובעצם איך התמונה הזאת התאפתה? מה שקרה זה שהייתי אני במקום מסוים ושברתי את האור. לידי בסביבה היה שכבת אמולסיה כזאת, פשוט שכבה שמורכבת מגרגרים, והשכבה הזאת פשוט רגישה. אני שברתי את האור במקום אחד, היא הייתה מכוונת אליי, והיא שברה את האור במקום אחד. עכשיו, כשיש לי את התמונה אחר כך, ולאט לאט אני מתחיל לראות שחור ופחות, נגיד תמונה שחור לבן, תראה את כל המעברים האלו, ואז פתאום, וואלה, אתה נבהל, אתה רואה את עצמך כזה מופיע, ואז אתה אומר, וואלה, לא, זה אשליה, זה כאילו, מה, זה... ישבו כמה מדענים, כימאים, פיזיקאים, והמציאו מן חומר כזה, שכאילו, אחרי שהוא יחשף לאור שמשקף אותי באותו זמן ויעבור דרך מפתח, הוא יראה אשליה אותי. ואז אני אומר לעצמי, בעצם, מה זאת אומרת אשליה? אני בעצם גרמתי לזה שלכל הגוונים האלו, לכל איך שהשתקפתי שם, אני כאילו אלוהים של התמונה. גם כשאני עוצם את העיניים, אז אני רואה כל הזמן נקודות כאלו של אור. בעצם אני חושב אם הייתי עיוור, אז מה, הייתי שומע, אבל בטח הייתי רואה אור.
בטוח שהייתי רואה, זה כל כך חזק, זה פשוט היה נכנס לי והייתי מרגיש אותו כמו שאני מרגיש את השולחן או משהו. אבל זה דבר שאני אף פעם לא אבין כנראה. שב ככה יותר בטוח. צריך לשמור שלא יקפצו עלינו מאיזה פינה. נשארה לי שקית ניילון אחת. אני חושב שאני אשמור אותה לצהריים. אידיוט, אני בכלל לא מבין מה אני עושה איתך פה. טוב, אני חושב שאני אשמור אותה לעצמי. אתה לא מבין שלא מחפשים יותר שקיות, הם רק יצחקו עליך, אידיוט. אבל זו השקית האחרונה שלי. זה לא יעזור לך, הם כבר יודעים. יודעים מה? אידיוט, אני עובר למקום אחר. של העיניים שרואות הכל, אתה רואה את הכל דרך העיניים, האנרגיות שלך זרמות, קולט הכל דרך החושים, העיניים רואות הכל דרך החושים, חושבות דרך העיניים. אז על הבוקר אנחנו מסתובבים שם בלי גרוש על התחת, כבר איזה שעתיים על הנילוס, עד שאנחנו מגיעים לבית קפה, שתפי קודם קדיבי מהסטארט-אפ. עכשיו יושב שם איזה אפנדי, פתח לו את כל המרפסת, כל השולחנות אחת ליד השנייה, כל מלאלונים, לאור, מזה, קפה, אורס, כל מה שאתה רוצה, מאחוריו שורה של 10 מלצרים. עכשיו הוא רואה אותנו מגיעים, אומר, come here, תפאדל, sit down, יש הרבה מקום, וזה, אנחנו מתיישבים, אז הוא אומר, הוא ממשיך תיאוריה, הוא הולך למשחק במשפט. וכל האנשים יושבים בבית קולנוע ומראים להם כל הזמן סרטים. ולגוף שלהם מחובר מכשירים שמודדים להם את הלחץ דם, את הזיעה ואת הדופק, כמו מכונת אמת. ואז מראים להם סרטים, מראים להם בהתחלה סרטים מאלימות, דפים, של טלוויזיה, דברים פשוטים כאלה, עד שהם נהיים אדישים לגמרי. ואז מתחילים להראות להם סרטים יותר קלאסיים, להראות להם סרטים מלחמתיים, עד שהם נהיים אדישים גם כן. אז מראים להם סרטים דוקומנטריים, מלחמות, הוצאות להורג, דברים כאלה, ותעשה, עד שהם נהיים אדישים. ואז אנחנו מתיישבים, ההוא כולו, שרשראות, טבעות, שיער ושמן, שפם, כל שערה פה. מה באת פה, בבן המוח? עכשיו אני מיד כל את הטבעת אצלו על היד. Hey, hello, yes, I see you are a beautiful boy. הוא אומר לי, די?
לקבל את הסנר במידי צ'אנל 2. השעה 1:48. השעה 1:48. השעה 1:48. השקט המיוחל ביחסינו עם שכנינו עדיין גושש לבוא. יחסינו עם שכנינו עדיין גושש לבוא. השעה 2:56. השקט המיוחל ביחסינו עם שכנינו עדיין גושש לבוא. השעה 3:67. השקט המיוחל יחסינו עם שכנינו עדיין גושש לבוא. השעה 4:73. Do you remember anything from your childhood? Yes, I remember a white horse, or was it a donkey? That's it? No. 73. השקט המיוחל יחסינו עם שכנינו אני בטוח בו כי אינני יודע לך. למה אתה לא מדבר שיחליפו לנו את הצעצוע? תראה איזה אוטו, תראה איפה אנחנו חיים. משרד הבריאות התגלה כי הופעת גורמים רדיואקטיביים בגשם הצפוי היום אינה מסוכנת לבני אדם, אף כי היא מעט גבוהה מהמקובל ולא כפי שנמסר קודם. במשרד הבריאות מדגישים כי אין מקום לדאגה ומזהירים מפני בעלה מיותרת. עם זאת מומלץ שלא לתכנן טיולים בחיק הטבע בימים הקרובים ולא לצאת את הבית מעבר לנחוץ, במיוחד כאשר מדובר בנשים הרות וילדים. מרשות השידור נמסר כי שידורי הטלוויזיה יורחבו ויתחילו ב8 בבוקר. דובר משרד הבריאות חזר והדגיש כי הסיכון הוא בכל מקרה שולי בלבד וההנחיות אינן אלא בגדר של מה שבטוח, בטוח. כנגל שניים חדשות. קלינט איסטווד, אמרתי לך, סיפרתי לך, אריה מזוהם, אני יודע. 2, 3. משפחה הייתה לנו משדה עוזיה ובחיפה, ועכשיו משפחה מה זה קרוע עליה? כמה שהוא קול, קרוע עליה. שלום וברכה. שלום. לחגי אמיר. פרן, רופא עתודאי, משרת כרופא חטיבתי של בדרום. אבל פה אין פשע, אין כלום, אין שום דבר, הכל יבש. שהוא כעת בטירונות. כן, נכון. הכל בקטן. אני דבורה אימו. מדינה של גמדים. האדם המתאים ביותר בעולם. אז גם הפושעים גמדים. תודה רבה לך. אבל בסרט שמה זה הרס אותי. אורגינל, שוטר אורגינל. אתה שומע, הם תופסים לו את הבחורה, את הג'ניפר הזאת. עכשיו, הוא נכנס, מגיע, קלינט איסטווד, כן? פאף! מעיף את הדלת, מוציא את המרסס תוך שנייה, שישתם באזיק, לוקח את הג'ניפר, בוא נסתכל פה. עצרו, משטרה! שם. שם. אשר מה? יום טוב. תגע. שלום.
איפה אתה בא? הופעה. שיקול בגרות? כן. בגרות. פרפר 3 למוקד. שושי? זאת את? ממי, זה קלינט. לא, שום דבר, שגרתי. תבדקי לי במחשב. אשר יום טוב, 0573567001. 6701, שרעבי 9. בטח תל אביב, מה? תל אביב. זכר יהודי. אוקיי, ממתין. נקי? אוקיי. מה? בסדר, יביא לך. ופיתה? את לא אוכלת לבן, אה? בסדר. כן. ככה לא רוצה לראות אותך, אתה מבין? אוקיי, אני אצלך עוד כמה דקות, נשמה, ביי.
ועדכון ממכון ויצמן. במסגרת בדיקות שנערכו במכון, על פי הזמנת משרד הבריאות, התגלה כי הופעת גורמים רדיואקטיביים בגשם הצפוי היום אינה מסוכנת לבני אדם, אף כי היא מעט גבוהה מהמקובל ולא כפי שנמסר קודם. במשרד הבריאות מדגישים כי אין מקום לדאגה ומזהירים מפני בהלה מיותרת. עם זאת מומלץ שלא לתכנן טיולים בחיק הטבע בימים הקרובים ולא לצאת את הבית מעבר לנחוץ, במיוחד כאשר מדובר בנשים הרות וילדים. מרשות השידור נמסר כי שידורי הטלוויזיה יורחבו ויתחילו ב8 בבוקר. דובר משרד הבריאות חזר והדגיש כי הסיכון הוא בכל מקרה שולי בלבד וההנחיות אינן אלא בגדר של מה שבטוח, בטוח. בנגל שניים,